של מרכזי הספר עד הכנרת, בני נוער מכל הארץ, בואו לראות מה יקרה היום. הגענו משלומי, חנתון, צפת, מגדל העמק. יש לנו כאן מתקני מים מטורפים, אוכל, מים, אווירה. סאפים, קייקים, מים, כנרת. מתנפחים וקייקים. הדרכנו בעלי מוגבלויות ברחבי העיר. התנדבנו עם בעלי מוגבלויות, היה מטורף. הגענו לכנרת כדי לשוט על קייקים. להיות כאן עם חברים ולבלות קצת בכנרת. הוקמנו היום ככה השכמה, 7. כל אחד פה בבית שלו קפה שחור חזק. יאללה, הגענו מצפת, הווליום הכי טוב בישראל. מרכזי אספר והחברה למתנסים, ואנחנו מתכנסים עם חבר'ה מטבריה, מאילת, ממגדל העמק ומלא מקומות בארץ, לפעילות ימית בעצם, לגיבוש, לעשות כיף לחבר'ה לקראת החופש הגדול. אנחנו מרכז ווליום, אספר צפת, שותפים לקהילה שבעיר. בתור נוער אילת אנחנו מארגנים מסיבות, יריד תעסוקה לנוער, אנחנו משתתפים ביום חילופי שלטון. חימומים של הופעות לקראת טקסי יום הזיכרון, יום השואה. התנדבויות לנוער. עובדים בשיתוף פעולה עם כנפיים של קרמבו, בפברואר יוצא מן הכלל. מטורף פה לפגוש בני נוער מכל רחבי הארץ.